קורה חברים? מה קורה? זה מה קורה? אני חדש בערוץ שלי. מה קורה? מה קורה חברים? מה קורה? מה קורה? אז מה קורה חברים שלי? מה קורה חברים? אז מה קורה? אני הגעתי לכם. מה קורה? חברים שלי, חברים, פניני בנניני, וואו. מה שפניני. אוי. אין לכם פניני בנניני, וואו. עברתי לכם, מה קורה? רגע. אם אנחנו נגיע ל1,000 סאבים, אני מלא עוד סרטון כזה. אוקיי? אם אנחנו מגיעים היום לעולם השני, מול הערוץ. מטומטם. הרגתי. אנחנו יודעים תפוז ומה קורה. תגידו לי בתגובות מי אתם, אוקיי? אני יכול לקחת אתכם. רציתי להגיד לכם מה השם שלי. מי זה?